שחזרתם. חלק מכם כבר יודעים עליי שאני... אשכנזי. השם שליין זה כנראה רמז. שם גרמני, יש לי גם רבע אוסטרי, אבל מה שאתם לא יודעים עליי זה שמצד אימא אני... קרוגליאק. היי, היי! קרוגליאק זה שם משפחה מכובד, לא שם של רשע מצבי הנינג'ה. ואין לי קשר משפחתי למלכת היופי של ישראל לשנת 1990, איבונה קרוגליאק, ותאמינו לי, אני בדקתי את זה לעומק כשהייתי בן 14, כדי שזה לא יוכל לשמש לתירוץ. לא חשוב עכשיו. זה לא חשוב עכשיו. כל מה שאני בא להגיד פה זה שיש לי גנים פולניים, יש לי קרובי משפחה ממוצא פולני. אז כשיוצא לי להתקל בכל מיני התנהגויות מסוג פאסיב-אגרסיב, אני לא מתרגש מזה. זה לא מפחיד אותי כשמישהו מנסה לעשות לי רגשות אשם ומניפולציות, ומתלונן שאני לא אוהב אותו מספיק, וש... ומתלונן שאני לא מעריך את מה שהוא עושה בשבילי. אתה הבנת את זה, ביבי? כל הפולניה הזאת לא מרשימה אותי, ולא מפחידה אותי, ואתה יכול להמשיך איתה כמה שאתה רוצה. וינגינו, ברינג מיראון. קדימה, תן לי! אין צורך למחוא כפיים לפולני שיצליח להגיד מילים ביידיש. אני אומר לכם, תן לי ביבי בראש את כל מה שיש לך. אני זוכר שאמרתי את זה לגבי הגדר ולא האמינו לי. טוב, היום כבר רואים אחרת. אני שמח... שהדאגה ליישובים חלחלה לאופוזיציה, קומות, התקדמות. כשהחמוצים מדברים ביניהם, ניתן לשמוע שיחות כמו, נכון שהמצב פה איום ונורא? נכון שהכל קורס? אגב, זכרתם להזמין כרטיסים לוויקנד בלונדון, או שאתם טסים לברלין? חמוצים וטסים, מקטרים וקונים. כן, אנשים, אנחנו משתדלים ליהנות מהחיים, ואנחנו טסים, אנחנו אוהבים גם לקנות בדיוטי פרי, כי זה יותר זול ממה שעולה בדרך כלל. זה כמו המילצ'ן שלנו. מה? ביבי. אסור לנו? אסור לנו להתלונן על המצב במדינה אם אנחנו טסים לוויקנד בחול? ומה אם נבטיח שכששואלים אותנו בנתב"ג אם יש לנו מה להצהיר, אז נצהיר שאתה ממש אחלה? נאום החמוצים של ביבי השבוע, שכולם התרגזו עליו. אתם יודעים מה באמת הכי מרגיז בו? שביבי צודק. לא צוחקים. בדבר אחד הוא צודק. ישראלים שיש להם פחות, מתלוננים על ביבי פחות. דווקא האליטה התל אביבית, האליטה התרבותית, האקדמית, התקשורתית, הבורגנים שטסים וקונים, הישראלים החזקים שיש להם יותר, מתלוננים יותר. הם החמוצים. אבל אתה יודע, ביבי, שמעליהם יש עוד שכבה אחת? מי האיש שכבר 20 שנה הוא הכי חזק במדינה? שטס הכי הרבה לחול, שקונה הכי הרבה, שקונים לו הכי הרבה דברים. באמת, מי האיש הכי חמוץ במדינה? שהכי מקטר, שהכי מתלונן. ביבי, אתה מלך החמוצי? חכו רגע, יש עוד. אתה הקורנישון לציון. מאוד מאוד מאוחר בלילה, זה נכתב. אתה הסולטן הטורשי, האייתול החמוצאי. ברצינות! צינות. תסתכל רגע מסביב. אתה רואה מישהו יותר חמוץ ממך? בוקר אני נפגשתי עם שר החוץ של ליטא, ועכשיו נפגשתי עם ראש ממשלת מקדוניה. זה ברצף שאתם כבר מבינים. תראו, לא תשמעו על זה הרבה, או בכלל, בתקשורת. אני פגשתי בשלוש מדינות, ארבעה נשיאים. ישראל פתחה כאן את כל יבשת דרום אמריקה, ואני גאה בזה. התקשורת פחות מתעניינת. עכשיו, כיוון שאני חושב שהדברים שסיפרתי לכם עכשיו, לא כולם קיבלו ביטוי מלא, או אפילו חלקי, בתקשורת, אז אנא שתפו את הדברים הללו עם חבריכם. עכשיו, כמובן שאני הייתי רוצה לראות בתקשורת משהו מהמסרים הללו. אל תרוצו לקנות את העיתון של מחר בתקווה שיהיה שם תיקון. אני מעריך. לא יהיה שם תיקון, ואם הוא יהיה, הוא יהיה בגודל של בול, בעמוד 23 למטה. אני לא אגיד לך שזה נעים, אבל אני מסוגל, מגיל צעיר מאוד, לנקוט בכמה פעולות במקביל, ואני מסוגל לשמור על ההתמקדות, על הדבר העיקרי בעיניי. זה שמירה על מדינת ישראל, אני עושה את זה, אני לא רוצה להגיד סביב השעון, כי אני ישן כמה שעות בלילה, אבל פחות או יותר, חוץ מזה, אני עושה את זה כל הזמן. ראש הממשלה שלנו כרגע אמר לנו, אני כבר אנוח בקבר? אם
אמא, תפתחי, משדרים את השיר שלנו בטלוויזיה. אני אוהב את אמא שלי, באמת, באמת, אבל לא יכול להיות שראש הממשלה שלנו מדבר אלינו ככה. הרי בחרנו בו כי הוא הבטיח לנו שהוא חזק. תראו את סיסמאות הבחירות שלו לאורך השנים. מנהיג חזק לעתיד ישראל, חזק מול החמאס, חזק בביטחון, חזק בכלכלה. ראש ממשלה חזק, ישראל חזקה. מעניין מי מהשניים יישבר קודם. זה מנהיג החזק שישמור על הביטחון שלנו, שיפתור את הבעיות שלנו, החמוץ הזה, שעושה פולניה בגלל דרוקר ואילנה דיין. מה אתה עושה מול הפלסטינים? תגיד להם שהם לא יקבלו ממך כלום עד שהם יגמרו את הכל מהצלחת? איך תטפל בטרור הבודדים? תגיד להם שאסור לרוץ ככה עם סכינים ומספריים כי הם עלולים להוציא עם זה עין למישהו? מה אתה עושה מול ה-BDS? תאחל להם שיהיו להם ילדים קשים כמו שהם היו? ביטן, תסגור את התאגיד, אתה לא נולדת באוטובוס. יש ילדים רעבים באפריקה שהיו מתים שיהיה להם חופש עיתונות לדכא אותו. יש כנראה עוד פולנים בקהל. במשך 32 דקות, בנאום פתיחת מושב הכנסת השבוע, ביבי עשה שני דברים. השוויץ בהישגים שלו וכיתר על זה שהחמוצים לא מפרגנים לו. ואני חושב שהמינימום, המינימום שחמוץ אחד יכול לעשות, זה לקחת שתי דקות ולנסות להסביר לביבי למה לא כל הישראלים אסירי תודה. אנחנו הצלחנו להזניק את ישראל בשנתיים במדד התחרותיות הבינלאומי מהמקום ה-27 למקום ה-16 בשנתיים. על זה לא ראיתי כותרות מהבבות. אוקיי, קודם כל, כותרות לא מהבבות. אולי רק בעיתונים שהמוציא לאור שלהם הוא אל קזינו. שנית, בפעם האלף, התפקיד של העיתונות הוא פחות לפרגן לממשלה ויותר לבקר אותה. וחוץ מזה, נכון, נכון, ישראל עלתה במדד התחרותיות, אבל לא במקרה זה המדד היחיד שאתה מזכיר. נתונים השוואתיים אחרים שלא מחמיאים לישראל, כמו מדד העוני, מדד האי שוויון, מחירי הדיור, הישגי התלמידים ומבחנים בינלאומיים, על כל אלה דיברת? ביחסים הבילטרליים בין המדינות אין שום ספק. אהדת ישראל הולכת וגדלה באופן דרמטי בחלקים נרחבים של העולם. אין לי שום דבר נגד יחסים בילטרליים. כל דבר שקורה בהסכמה בין שתי מדינות עצמאיות הוא בסדר גמור. מבחינתי. אבל על זה שרוב המדינות האלה שאתה מבקר בהן, אחר כך מצביעות נגדנו, על זה דיברת? על ההצבעה המשפילה במועצת הביטחון של האום נגד ישראל והמדיניות שלה בהתנחלויות, כשמתוך 15 מדינות, 14 הצביעו נגדנו, כולל בריטניה, צרפת, ספרד, רוסיה, סין ויפן, כשרק ארצות הברית נמנעה ואטלנטיס נעדרה, על זה... על זה שכולם שם רק כדי ממש להעליב, עוד בסוף מחאו כפיים בהצבעה הזו? על זה דיברת בנאום בכנסת? אנו הופכים את ישראל למעצמה של סייבר, של הייטק, של מודיעין, של מים. אנחנו מטפחים את עוצמתנו הצבאית-מודיעינית ואת עוצמתנו הכלכלית-טכנולוגית. יודע מה? צודק. ישראל היא מדינה משגשגת עם תעשיית הייטק, עם פיתוחים מתקדמים בתחום המים, עם צבא מודרני וחזק. אני אפילו אחליק לך את זה שסייבר והייטק זה אותו דבר. ויש עוד כמה הישגים שהזכרת בנאום שלך, אבל אתה יודע מי הגיע לכל ההישגים, או לפחות מי שותפים בכירים לכל ההישגים האלה? אנחנו, החמוצים. האנשים שעובדים. האנשים שעובדים כדי להקים חברות הייטק, שמשרתים בצבא והופכים אותו למעצמת מודיעין, כל האליטיסטים, המתנסים, החמוצים האלה, שעובדים ולומדים ומשרתים בזמן שראש הממשלה שלהם עסוק בלהמציא מטאפורות מתחום הקולינריה. חמוצים. תל אביב, רק תל אביב. 24.7% מכספי המיסים של כל מדינת ישראל מגיעים מתושבים ומעסקים בתל אביב. אבל בעיניך, האנשים שמחזיקים את המדינה, הם לא המנה העיקרית, הם תוספת שבכל מקרה מגיעה לך בצד. החרדים והמתנחלים הם השותפים. הכספים הטבעיים שלך שם, אתה גם משקיע את הכסף הגדול. מ2.5 מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון אתה מתעלם, ואנחנו מבינים שכרגע אנחנו מעצמה בתחום ההייטק, המודיעין, המים. אבל גם הטיטניק הייתה מעצמה בתחום המים. גם שם צחקו רגע לפני. שני מיליון וחצי פלסטינים ומאות אלפי חרדים שההנהגה שלהם מצליחה בזכותך למנוע את השילוב שלהם בחברה. עוד רגע אנחנו מתנגשים בקרחונים האלה והמדינה תתחיל לשקוע. ישראל תצליח לשרוד? יכול להיות. אנחנו חמוצים, אנחנו רגילים למי מלח. אבל כשאלה...
שאלה השותפים הטבעיים שלך. ובנו אתה משסה את מירי רגב ודוד ביטן, אל תצפה שנפרגן לך. אם אתה רוצה לראות בתקשורת אנשים שמשבחים אותך, אתה יכול לצלם בעצמך ולשלוח, כמו שעשית השבוע, נכון? כל כך מעריץ ומעריך את זה שאתה בעצם מקריב את עצמך למען ארץ ישראל ועם ישראל. וזה, בתור מישהו שבחיים לא ייכנס לפוליטיקה, זה דבר מדהים. לראות את ההקרבה הזאת ואת המוכנות הזאת להקריב את עצמך למען, למען ארץ ישראל ועם ישראל. אז תודה רבה לך על ההקרבה הזאת. תסלחו לי שאני לא רוצה לדבר על השלום, אני רוצה לדבר על אבא שלי. באמת, ביבי? שלחת לחדשות קטע ממסיבה שבו הבן שלך מספר לנו כמה אתה מקריב למעננו? אז עזוב, אל תקריב. אל תקריב, לא את עצמך ולא את הבן שלך. אל תשלח ידך אל הנער. אתה לא עושה לנו טובה בזה שאתה ראש הממשלה. אתה ביקשת מאיתנו לבחור בך, ועכשיו זאת העבודה שלך. ואם אתה לא נהנה, אם אתה כל כך חמוץ, סמי פה. איך אמר פעם מישהו? חמוצים וטסים. טוס, אומרים שפולניה מאוד יפה בתקופה הזאת של החקירות.